חברים, כאן נועם ויאלי רויאל. היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר הבנים נגד הבנות. אני קודם הבנות ואחרי זה הוא הבנים. בואו נתחיל באתגר. כמו ששמתם לב, החבר שלי עלה לארנה 8 ואני ירדתי, שזה ממש ההפך. אין לי איך לעצור את זה, זה שם לי סתם את הלוג. טוב, אין לי איך לעצור את המתקפה הזאת, אולי אני אשים פה זאפ. לא, הרסת לי מגדל. אוקיי. נשים כאן. בוא נראה. יאלי, תגיד שלום. שלום. בואו נשים את זה, ראית כמה דמג' הם עשו? והוולקרים זה קלף מאוד חזק, לא שימושי כל כך, אבל מאוד חזק, נכון? כמה מתקפות אתה יכול לעשות לי עם פרינס ודארט? לא רק תגיד ביי ביי. לא, אז למה זה שם לי סתם זאפ? לא. בסה, זה אומר שאם אנחנו נעשה עוד קרב אחד ואני אנצח, זה אומר שהבנים יותר טובים מהבנות. אנחנו הולכים להכין את הדק. לא, אני לא יכול לעשות פוס. פשוט אנחנו נראה לכם איך אנחנו מכינים את הדק. תראו, אני אשים, פשוט חברים, אני הולך להעתיק את הדק שהיה לו. פשוט להעתיק את הדק שהיה לו. אני הולך לעשות דק שהוא לא כל כך יהיה סביר. אני לא הולך להעתיק את אותו דק, אני הולך לעשות דק משלי עכשיו. של זה, אבל הפעם אני הולך לשים משהו. אתה יודע שסקארבי זה בן. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. לא, עדיין לא, אני אומר. רגע, אני עדיין לא עם דק מוכן. שמעתם את זה? אני הולך לשים את... נו מה, זה לא נותן לי כלום. וחסר לי עוד קלף אחד. מה אני אעשה? אני אשים קלף מעצבן. פארקי זה בעד. אוקיי, יש לי דק מוכן. פרנס זה בן, כי יוצאים ממנו את הפייר ספיריט. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים את האתגר. אוקיי, אנחנו עכשיו הולכים לצאת למתקפות. עשיתי טעות, לא התכוננתי לשים אותה, התכוננתי לשים. עכשיו אני הולך לעצור את זה. אתה פשוט יותר טוב ממני. זה למה אתה מנצח אותי, גם כי אין לי אליקסר.
טוב, עכשיו מה תגיד? אינך איך לעצור לי את ההרוג. בטח שיש. אבל פשוט אין לך אליקסר. אוקיי. אנחנו מנסים באלקטרוני. אלקטרוני וויזארד. שמתי לך אלקטרוני וויזארד. חייב את האליט פאפס. יש! אני במזל טוב, אתה לא. כל כך, כי הפקה שלך לא הגיע! אומייגאד. אתה מנצח אותי כי אתה הרבה יותר טוב ממני. טוב, כנראה שהבנים והבנות כאן בשוויון, פשוט אני גרוע. והנה אני יוצא למתקפה שהוא באמת יהיה לו קשה לעצור. באמת. בוא, אני הקינג טאוור האדום. בואו נתקיף עם אליט פאפס. טוב, כאן אני מפסיד. זה אומר שלא הבנים ולא הבנות יותר טובים, כי אני הפסדתי פעמיים. זה אומר שלא הבנים ולא הבנות יותר טובים, אלא הם בשוויון. כי בדרך כלל הספארקי יורה מהר, אבל קשה לו להרוג, כי עד שהוא טוען את הפצצה, והוא הבנות, אבל הבנים, לעומת זאת מזה, אוקיי, זה היה הסרטון להיום, יאללה ביי.